שעת לילה מאוחרת, רק צוות השובבים שלנו, שמשון, ניאז וחנן. אח שלי היקר והאהוב. תקשיבו, זה לראות את המנוע מפה, זה באמת מראה מיוחד. מה זה מראה מיוחד? אם דיברנו על נושא השמן, אני רוצה שתסתכל איך הכל בצבע כסוף, אין טיפת בוצה במנוע. אין טיפת בוצה במנוע. זה אומר שהשתמשנו בשמן טוב, לא השתמשתי, מישהו שהיה לפניי השתמש בשמן טוב. שמן מיוחד, שמן איכותי, כמו שצריך לפי יצרן, ואין בעיות. ניאזי פה מנקה את הכל, שנוכל להושיב את האתם, בלי שום חומרי עזר, אתם בלבד. כן, זה מעולה, בלי סיליקון. בלי סיליקון, בלי שום דבר. זה אומר שהגומי יושב פיקס. פיקס. משחיזים קצת את המסביב, או מנקים עם... אנחנו מנקים את הסיליקון הישן. נכון, עם מה, עם נייר זכוכית דק, עדין מאוד, או ש... כן, עם סמרטוט, או זה איך שיורד לנו, אם צריך גם משהו קצת יותר אגרסיבי, אז משהו קצת יותר אגרסיבי. העיקר שלא יש שאריות, כי זה יפגע לנו באטימה, מן הסתם. בדיוק. אם יש שאריות. זה בעצם המכסה שיושב על המכסה שסתומים. מה שהראינו מקודם. ואני רק רוצה להראות לאנשים שיבינו מה ההבדל בין גומי ישן לגומי חדש. אין בעיה. בבקשה. נשאר לנו חתיכה אחרונה. גומי ישן, נכון, אתה עכשיו זה הולך, תראו איך זה מדלדל לו. לא, זה לא גומי. זה הפך להיות פלסטיק. והנה הגומי החדש. שתבינו את ה... אני אשרח. גם... מה זה? ממש כמו בלרינה. כן. יפה. מדהים. זה וזה היו פעם אותו דבר. אחים. הנה השארית האחרונה, הכפיר. שארית הפלטה. תביא לי בבקשה מגבון. בבקשה, רבותיי. לידור, שלום. מכללת טרופין, רבותיי. He's in the house. תגיד, החבר'ה האלה פה עושים אצלך מסטאז'? כן, הם מגיעים לפה. כן. אנחנו לקחנו את לידור. אתה בטוח שאתה מרוצה מלידור? אה, הוא לא פה לשמוע את זה. כן, אני מאוד מרוצה, יש לו רצון, הוא רוצה, הוא לומד מהבסיס, מהלמטה של רמת הסדר והניקיון, ולאט לאט הוא יתאפס. יש דרך אחרת ללמוד, תגיד לי? בינינו. אין דרך אחרת, מי שלא בא מעלמטה... צריך להתלכלך בסוף. צריך להתלכלך וצריך לעבוד קשה. אין דרך קצרה. אין קיצורי דרך. אין קיצורי דרך. אגב, בסוף הפרויקט הזה יש מצב שאני יכול לעבוד פה כבר. אני מתחיל להבין את האירוע. קודם כל, לא, לא, אם אתה עובד פה, אני הכי אשמח בעולם. לא, לא נראה לי, אחי. נראה לי, אתה תצא בהפסדים חמורים פה. לא, לא נראה לי. יפה. אז רבותיי, תראו איזה יופי. ואלה ה... יאללה. עכשיו מנקים ומלבישים. איך הייתם החדש, שהכל נקי, הכל זורם, תלבש, כל חלק שהוא מקורי גם, בבול, לא בערך, לא טיפה, לא יותר. זהו. בול. מוכן. מוכן לנו, חברים. ניאז כבר הרכיב שם את המכסה שסתומים. זה החלק העליון שלו. בדיוק. ראי זה. כל 100% זאת בדיקה אחרונה שהכל יושב. לא, בסדר גמור. עכשיו אנחנו מתמודדים, אני מקווה עם הדבר האחרון שמטריד אותנו, וזה מגילות שמגיעות מכיוון הדרייב שפט פה. ענן, תראה לנו רגע. בבקשה. פה אנחנו רואים כבר את הנזילה. כן. ממש על חי. היא בעצם מגיעה מלמעלה, נכון? היא מגיעה... זה הדרייב שפט, פה איפה שהיד שלי, זה זורם. בדיוק. ומשם... יש לנו את המחזיר שמן ויש לנו את הפלטה הזאת. כן. כשאנחנו נפרק את הכל, אנחנו נוכל לראות את זה יותר. בדיוק, שם אנחנו נוכל לראות בעצם את המחזיר שמן. כן. נעז פה כבר, מה שנקרא, די-אייטים. שעות לילה מאוחרות. רק צוות השובבים שלנו, ניאז וחנן, ודימה, גם פה. ואנחנו באמצע הפרק החדש של אהבה במוסך. אהבה במוסך. באמת שאני בעד זה. רגע, אנחנו בניוטרל? נתת טיפוס זה שם? לא, לא, לא. כמו ספיידרמן. לא, לא נתתי טיפוס. אם ניאז יגיד שאני אדפוק טיפוס, אני אדפוק טיפוס. ניאז מזיז את המונוע בידיים, חביבי. היידה, עדכון בהמשך. אחד משלים שאתה שלי.
מרגים את הדרייב שפט, ואז מוציאים, ושמים את המחזיר שמן. מכונאי ומדריך ריקודים, סלונים. לענות לך? זה שניין. לילה בחוץ. לילה. כמה מוסכים אתם מכירים שסוגרים את המוסך? רק אתם נמצאים פה. לא הרבה. אז יש כאלה שעובדים עם הלב. רואים את הנזילה שם? כן. כן. עכשיו אנחנו לא רוצים לקחת סיכון אחרי פירוק הזה. לא יודעים אם הנזילה היא רק במחזיר שמן, כן. או מאחורי הפלטה. אוקיי. שפרק את הפלטה, מקווה שילך לנו פה חלק, דבר ישן, ונאטום גם את הפלטה, וגם נחליף מחזיר שמן. אבל יכול להיות שיש אתם שם מאחורה? או שזה סיליקון? אנחנו נבדוק, אנחנו נפרק ונדע, אנחנו כבר בתוך זה, אנחנו לא נוותר, אנחנו נפרק. נאתר את המקור, לא נחזור לפה עוד פעם. במקסימום... הופ, זה הקופלונג. לא, זה יצא, אין בעיה, בסדר. אין בעיה. מה שנקרא, אתה נכנס למשהו ואז אתה... עד שאתה לא פותח... בדיוק, בואו ניקח פה סיכונים. נפרק, נמצא. טוב, אז מה שגילינו, אני ככה אראה לכם, היינו בטוחים שהמחזיר שמן הוא זה שעשה את הבעיה. אבל מסתבר שהאתם כאן, אם אתם רואים, האתם הזה, כאן, מסביב, היה קרוע ויבש, ובעצם השמן ברח משם. אז עכשיו מה שאנחנו עושים, הנה הוא כאן, קרוע גם, ננסה לאלתר משהו, בתקווה שנצליח. תספר לנו, מה עשינו? ראינו, זה כבר... החליפו. זה המחזיר שמן שהוחלף. כן. כי הוא, איך אתה יודע שהוחלף? הוא עדיין גומי. הוא נראה חדש גומי. וגם רך. לא, כן. לא יבש. כן. אבל מה שעשינו, יש בפנים קביץ. קביץ שבעצם עוטף כן, וחונק. מחבק, את... מחבק את הזה. הפלנש. עכשיו, זה חלק. כן. מה שעשינו, קיצרנו את הקביץ הזה. כן. שיחזיק פה חזק. תראה. אוקיי. נראה חזק. בדיוק. כן. חזק יותר מזה. הבנתי, אז עכשיו הוא לופת אותו יותר טוב, הוא עותם יותר טוב. כן. יופי. עכשיו עם האתם הזה אנחנו הולכים לאלתר משהו, כי כרגע אין לנו אופציה אחרת, טובה יותר. כן, זה. כמו בעלים של פעם, שלא היה ברירה, לא היה ברירה. כן, משתמשים במה שיש, שמים עוד קצת חומר עטימה. בדיוק. ומקווים לטוב, אנחנו נזמין בכל מקרה שיהיה לנו אחד כזה. גם אנחנו נדע אם אנחנו איתרנו את התקלה. כן, ננקה ו... קדימה. על הים אני, על הים אני. אתה ים אני? ים אני. תן לנו איזה צעד ים אני, חנן. עכשיו אני עושה לך, חכה. חבר את הברגים ראשונים ואני אראה לך צעד ים אני. ראה איזה רקדן. תוך כדי סגירת פרגים. כן. טוב, מה... הופ, הופ, דבקה, הופ, הופ. רגע. טוב, מה שעשינו זה שמנו חומר עטימה עם הגומיה ומה שנקרא, שיהיה לנו בהצלחה. איך שאני, לדעתי, שום שמן לא יעבור את הדבר הזה. זה כמו מבצר. עכשיו... ונשארנו עם המחזיר היה הקודם, נכון? קיצרנו קצת. נגיע שהיא תייבש ונעבור עליו. חיזוק, צריך לעבור חיזוק. הברגים שלנו פה... יש לנו כמה ברגים שהם משאיר דפיקה. מה שנשאר מלמטה, כאן. אתה רואה את הפינה הזאת? הפינה הזאת והפינה הזאת. זהו. כל סגור, כל יבש. תיזהר, תפי רגע. אנחנו פה רק נותנים ניקיון אחרון פה לאגזוז. בתקווה שהאלתור הזה יחזיק לפחות עד שנביא גומיה, ובתקווה אולי גם לא נצטרך להחליף את הגומיה הזו עד להודעה חדשה. עכשיו מנקים את כל השאריות של השמן, מניעים, וסיימנו. זהו, עם החלק הזה של המנוע פחות או יותר אני סיימתי.
ועכשיו עוברים לשלב הבא. תבינו גם מה. זהו, השעה מאוחרת בלילה. אני כל כך מלא ושמח על מה שהספקנו היום. היו לי הרבה חששות, כי כשאתה מזמין חלקים באינטרנט, גם אם זה מקטים, אתה אף פעם לא באמת יודע שזה החלק המתאים עד שאתה שם, מרכיב, בודק, ואתה גם לא יודע מה מחכה לך בפנים, כמו האתם הזה שיכל להיות משהו יותר גדול. אז תמיד יש את הפחד הזה שאתה נכנס למוסך עם מכונית כזו, ואני כל כך שמח ומאושר שהצלחנו היום להספיק את כל מה שתכננו ויותר. השלב הבא, בולמים. כבר הוזמנו בולמים, אנחנו הולכים להחליף את הבולמים האחוריים, הקדמיים במצב טוב אחרי בדיקה, ולכן נחליף את האחוריים. ומכאן אני רוצה להגיד באמת תודה ענקית למוסך אליכן, לניאז ולחנן, על הלב הגדול והשעות האלה שהם נשארו חלק מהפרויקט הזה, שהם לקחו על עצמם. לגנית, תודה רבה, אבל את יודעת למה. וזהו, כיף, כיף שיש בעולם אנשים כאלה שמפזרים אהבה. מה שנקרא מוסך קטן, לב ענק. הנה, זה הסלוגן שלכם. מוסך קטן, לב ענק. לא צריך יותר מזה. זהו חברים, הוולוג הזה מסתיים. אנחנו נתראה בוולוג הבא. בולמים. בתקווה שסיימנו עם כל האטמים, לפחות לבינתיים. כל הגומיות וכל מחזירי שמן. אני מקווה שסיימנו עם זה לחלוטין. ביי חברים, לילה טוב, נתראה בוולוג הבא. צ'או.